כן, פאנל. אז הבעיה היא שכרגע אין לנו מספיק נדלן לעבור במערכת בריאות הישראלית. זה מעמסה נפשית קשה, זה טרחה. אנחנו מפספסים לפעמים את המטופלים החשובים. הרבה אנשים נמנעים מללכת לרופא מראש, כי לפי התורים זה חודשים קדימה. אתה מגיע כבר למיון או לתור או לבית מרקחת או למרפאה או מה שזה לא יהיה, וזה מתחיל להיות חוויה שהיא סטרספול של תורים ארוכים, שאיזה מישהו נשאר שם ואוכל את הראש של הרופא מלא זמן, ואתה מתחיל להתעצבן וקבעת כבר דברים לאחר כך, ולמה עשו לך תור? ואת הדבר הזה אנחנו רוצים לפתור בשביל שלוש סיבות. אחד, אנחנו חושבים שאנחנו נגיע ככה ליותר מטופלים. שתיים, אנחנו רוצים לפנות עומס של מטופלים מהמתקנים היום, למנוע טרחה מיותרת וכך לשחרר את המתקנים למי שבאמת צריכים את זה. ונקודה שלישית, שזה הולך ליצור לנו חוויה אישית טובה יותר של רפואה, בטח שבנסיבות חיים משתנות. אז בואו נשניה נאפיין איך הטלרפואה נראית. אז מדובר כמובן בשיחות טלפון עם הרופא במקום אשכרה להגיע לשם, מדובר במשלוחים של מכשורים שמגיעים אליך הביתה. אם אתה כרגע בטיפול צריך לעשות בדיקות של לחץ דם, אז יהיה לך בבית מתקן שמודד את הלחץ דם כל בוקר ושולח את זה לרופא אוטומטית. מדובר בכל מיני אולי בדיקות שאתה יכול לעשות בבית, בדיקות קורונה או הנערף מה זה, אולי בעתיד זה גם איזשהם מיטות חמצן שיכולות להיות בבית ושולחות נתונים, ואם אתה מגיע למשהו קריטי אז יודעים לשלוח אליך ניידת טיפול נמרץ או שיט כזה. בעתיד המאוד רחוק אולי גם יהיה מדובר על ניתוחים שאשכרה אפשר לעשות מרחוק, עם כל השיח הזה על 5G וכל מיני דברים כאלה שאנחנו מתחילים לראות דברים מבוצעים. יכול להיות שמדובר על איזשהם בופים כאלו, תחנות שאתה מגיע אליהם ויש שם מכשור בסיסים, בן אדם שהוא לא באמת רופא אבל יודע להפעיל את הארבע מכשירים שיש במתקן הזה, ואתה עושה שם את הבדיקות, ואז אפשר לפזר הרבה יותר מתקנים קטנים כאלו, כי אתה לא צריך שזה יהיה במקום מרוכז אחד. אלו הכיוונים שאנחנו מדברים עליהם כשאנחנו מדברים על טלרפואה. אז למה אנחנו נגיע ליותר מטופלים? אז דבר ראשון, נגישות של רופאים. הרופאים, היכולת שלך להגיע לרופא המתאים עכשיו, כשיש הרבה טכנולוגיות שהן טכנולוגיות של טלרפואה, היא הרבה יותר גבוהה, כי אם הרופא המתאים נמצא במקום אחר בארץ ואתה רוצה להתייעץ איתו, בטלרפואה יש לך יותר יכולת לקבל ממנו איזשהו פידבק רפואי. יכול להיות שבעתיד גם טכנולוגיות כאלה ממומצאות ועובדות בארץ, אז הם מוכרים את זה לחול, וזה אחלה של דבר, ואנחנו מרוויחים מזה מלא כסף, ואז גם בחול משתמשים בטכנולוגיות, ואולי אני יכול להגיע לרופא המומחה הרלוונטי מחול, והיכולת שלי באופן כללי להגיע לרופא מתאים הוא יותר גבוה, וככה הרפואה, מערכת הרפואה מגיעה ליותר מטופלים, כי פתאום לאותו מבוגר שגר בדימונה ואין לו גישה לרפואה טובה, דרך הטלרפואה יש לו יכולת להגיע ליותר בדיקות וליותר רופאים וליותר חוות דעת טובות. הרבה מאוד, עוד דברים שזה עוזר בהם, הרבה מאוד מהתורים הם תורים שאתה מגיע ואתה מבזבז המון זמן בלהגיע, אבל הם תורים מאוד קצרים. כל מה שאתה צריך זה לחדש מרשם, לעשות את בדיקת לחץ דם, משהו בסיסי שהתובנה עליו היא מהירה, ומהרגע שאנחנו עושים את זה טלפונית, נחסך המון זמן למטופל, נחסך המון זמן לרופא, אתה עושה שם את הבדיקה בבוס, מקבל שיחה, מקבל את ההמשך טיפול וממשיך הלאה. למה הדבר הזה הוא חשוב? כי אנחנו מצליחים לגרום לחברה בריאה יותר, אנחנו מצליחים לתפוס יותר מקרים לפני שהם נהפכים לחמורים, אנחנו חוסכים בכמות האנשים שיגיעו למתקנים, כי גרמנו להם להיות יותר בריאים ויש פחות מקרים חמורים שבסוף מגיעים אלינו, כי תפסנו את הדברים כשהם עוד קטנים. אנחנו מצליחים להגיע לאנשים שאולי בגלל הטרחה היו נמנעים בכלל מלבוא לעבור טיפול, ואז הם בסוף מגיעים למיון רק אחרי שזה כבר מצב קטטוני. וסך הכל אנחנו מקבלים חברה שהיא משמעותית יותר בריאה, ואנחנו מקבלים ככה גם פחות עומס, כי אם יש לנו חברה יותר בריאה, ואנחנו מטפלים בכל הדברים מראש ונותנים להם מענה מראש, אז החבר'ה האלו בסוף לא יגיעו מצבים קטלניים אלינו, כי הצלחנו לעזור להם מראש, וככה אנחנו מצליחים ליצור חברה שהיא יותר בריאה, שגם צריכה פחות מתקנים גדולים. סך הכל. עכשיו, אני ממשיך על איך שזה הולך גם לפנות את המטופלים מהמתקנים ובעצם ליצור לנו איזשהו אפקט של כמו בניית מתקנים. אם אנחנו מצליחים בצורה משמעותית להקטין את כמות המטופלים שמגיעים אלינו למתקן ועושים פחות עומס על הפקידות בקבלה, על השומרים, על כל הדברים האלו, המתקן מתפנה ואנחנו יכולים להשקיע אותו לאנשים שהם במקרה שהוא יותר חשוב. עכשיו, אם הם יבואו ויתארו לי שהבעיה היא שיש מקרים חמורים שאנחנו לא מצליחים לפתור אותם, כמו במגפות קורונה וכל מיני דברים כאלו, אז מהרגע שאני מצליח את רוב הבעיות לפתור בטלרפואה, אז המתקנים שכבר קיימים נהפכים להיות מתקנים שאפשר להשתמש בהם לבעיות החמורות, והכל נהפך, ואז אני בעצם מרוויח כאן איזשהו שני אפקטים. אני גם מרוויח את זה שיש לי מתקנים לבעיות חמורות, ואני גם מרוויח את ההנאה שבטיפול למטופלים שלא צריכים לבזבז המון זמן ולהגיע אלינו. למה זה הולך ליצור חוויה אישית טובה יותר למטופלים?
אז בתור התחלה, אתה מסוגל להמשיך להיות מטופל של אותו רופא כל החיים, גם כשאתה עוזב אזור מסוים. אם אני גדלתי בצפון, והיה לי את הרופא משפחה שלי, שהוא היה רופא של כל המשפחה, והוא מכיר אותי ואת ההורים שלי, והוא כבר יודע את ההיסטוריה הרפואית שלי, ויש בינינו קשר אישי, ואני עובר עכשיו לתל אביב, ואחרי זה אני עושה דוקטורט בבן גוריון, ואני עובר לבן גוריון, כל פעם כזאת, בלי טלרפואה, אני צריך להחליף את המרכז הרפואי שלי ולהכיר אנשים חדשים. כל עוד יש לנו טלרפואה, וככל שהטלרפואה תהיה יותר ויותר טובה, אני יכול להישען יותר ויותר על אותו רופא מקורי שגדלתי בצילו, ולשמור על איזשהו קשר אישי עם הרפואה. עוד דבר שעוזר לי ליצור רפואה שהיא יותר אישית, אני יכול לבחור את הרופא המתאים מכל הארץ, המבחר גדול יותר, אני יכול למצוא אדם שאני מבין אותו בצורה טובה יותר, וככה לקבל רפואה שהיא הרבה יותר מותאמת ואישית. לפני שאני מסביר למה הדברים האלו הם מאוד מאוד חשובים, רחבה בית שני, מה אתה חושב שבאמת גורם לעומס בבתי החולים כיום? אז אני אומר, ברגע שמגיעים הרבה מאוד אנשים למערכת, זה יוצר איזושהי צוואר בקבוק אצל הקבלה, זה יוצר צוואר בקבוק אצל אנשים שכאילו מתעכבים יותר מדי, והמון המון דברים שהם בירוקרטיים שכאלה. אם אנחנו נצליח לפנות את זה ונטפל ברוב המקרים בטלרפואה, אז המערכת תהיה יותר פנויה. עכשיו, למה זה חשוב החוויה האישית של הרפואה? אז אחד, זה פשוט יוצר רפואה שיותר טובה, ואנשים יותר סומכים על הרופאים שלהם כשהם חווים שיש שם איזשהו עצה אישית ואמיתית שמגיעה מתוך היכרות עמוקה. שתיים, האפקט הזה של פלסיבו שאנחנו מכירים בתרופות, הוא לא רק דבר שלילי של פלסיבו. האפקט הזה של רפואה אישית, אם אני באמת סומך על הרופא שלי ובאמת מאמין בטיפול, יש לזה באמת אפקט מרפא. ולכן, אם אני מצליח להגיע לרופא שכבר בניתי איתו אימון, אז הסיכוי שהטיפולים שהוא נותן לי יעלו בדיוק כמו שפלסיבו מצליחים להשפיע. מעבר לזה, אני יכול גם לקבל את המומחה הכי טוב מכל העולם, שאני סומך עליו הכי הרבה, ושהוא גם באמת נותן לי את הטיפול הכי מתאים. ואם הרופא האישי שלי, הרופא המשפחה, יודע להמליץ לי על מישהו שהוא מאוד רחוק, אם אני שוב מקבל טיפול אישי, אז בגלל שאנחנו מפנים את המתקנים ובעצם מייצרים אפקט דומה לבניית מתקנים, בגלל שאנחנו מקלים על כל תהליך הרפואה, בגלל שאנחנו הופכים את זה לחוויה הרבה יותר אישית, אני קורא לתמוך בתקצוב של פרויקטים כאלה. תודה רבה. שתי נקודות מאופוזיציה ראשונה, קודם כל אנחנו נסביר לכם למה יש פשוט טיפול הרבה פחות טוב בצד שלכם, ואז אנחנו נסביר למה זה פשוט לוקח הרבה מאוד זמן מרופאים, ולמה הזמן של רופאים זה המשאב הכי חשוב שיש לנו ברפואה כיום. לפני זה בוא נעשה טיפה אינגייג'מנט לקייס של הממשלה הראשונה. בגדול הקייס שלהם הולך במשהו כמו, עכשיו אפשר לדבר עם הרבה יותר רופאים, וגם לאנשים כיום בסטטוס קוו יש נטייה לא ללכת לדבר עם הרופאים הטובים, ולא ללכת לדבר עם רופאים בכלל, כי הם גרים רחוק וכו'. בואו ניתן לזה כמה תגובות. א', אנחנו חושבים שהבר בשביל להיות רופא, זאת אומרת, כאילו הסף שצריך לעבור של 9 שנים של למידה, של מבחנים ברמה מאוד גבוהה, של מלא מלא אנשים שלא מתקבלים, אומר שגם אם בכל אזור אין את המומחה באותו התחום, כל האנשים שיש כיום ברפואה זה אנשים שהם מאוד מאוד מוכשרים, ואנשים שהם ממש יודעים לעשות את הדבר. 2, כשיש לי בעיה פיזית, כואב לי. זאת אומרת, זה שעכשיו אני צריך ללכת שעתיים במקום להישאר בבית, זה לא אומר שאני לא הולכת לעשות את זה, כי דברים רפואיים זה דברים שמאוד מאוד מלחיצים אותנו. אנחנו קוראים כל מיני בלוגים על איך זה מידרדר. יש לנו כל מיני סיוטים בלילה על איך הבריאות שלנו הולכת להידרדר ואנחנו הולכים למות. שימו לב שבריאות זה הדבר שהכי מלחיץ אותנו, כי החיים שלנו, כל בחירה אחרת בחיים שלנו, כרוכה בזה שאנחנו חיים, ולכן זה הדבר שאנחנו לא מוותרים עליו, זה הדבר שאנחנו לא אומרים, זה ייקח לי שעה להגיע לשם, אז אני מוותר על זה. דבר שהכי חשוב לנו, אבל 3, אנחנו פשוט חושבים שהרבה פעמים יש לחצים שונים, זאת אומרת, המשפחה שהיא מאוד מאוד דואגת לי ולכן היא מכריחה אותי לקחת יום חופש כדי ללכת לרופא אם יש לי בעיה, אנחנו פשוט חושבים שיש לחצים מסביבי שפשוט גורמים לי לעשות את זה. בואו נדבר על למה יש פשוט טיבולים הרבה פחות טובים בצד שלהם. 2 זוויות לניתוח. א', אנחנו פשוט חושבים שעכשיו אנשים פשוט לא הולכים לקחת את התרופות. לפני זה בואו נעשה קצת אינגייג'מנט לסטאפ שלהם, כי הם אומרים זה הולך להיות ניתוחים שעושים שם דברים מאוד מאוד מסובכים. פאנל, זה מאוד מאוד יקר, אנחנו חושבים שזה הולך להישאר בגבול הסביר. המושן הזה הוא עדיין קורה בעולם שבו רוב האנשים עם מעמד הביניים, הם לא יכולים לבלות כסף כזה, אנחנו חושבים שזה בגדר של בדיקות קורונה ודברים שאפשר לבדוק דרך המצלמה. עם כל מיני תוכנות שהן קצת יותר משוכללות. קול. למה אנחנו חושבים שעכשיו אנשים לא הולכים לקנות תרופות ולא הולכים לפתור את הבעיות שבשבילם הלכו לדבר עם רופא? מה קורה בסטטוס קוו? בסטטוס קוו אני הולכת למרפאה שלי, אני מדברת רבע שעה עם הרופא שלי, הוא מסביר לי את הבעיה, הוא אשכרה אמר לי על הגוף מה הדבר, מה זה עושה, איך זה משפיע עליי וכו וכו וכו, עושה לי מרשם, ואז מתחת למרפאה אני הולכת לבית מרקחת ואני הולכת וקונה את התרופה. אז אם עכשיו יש לי דלקת ריאות, אני הולכת ואני קונה את האנטיביוטיקה לתרופה.
התרופה הזאת. למה ספציפית בצד שלהם אנשים מפסיקים לקחת ולקנות את התרופות האלה? א', הם פשוט לא במקום פיזית, כן? אז זה אומר שאני צריך לקחת עוד יום חופש בנוסף לפעם הזאת שכבר הלכתי לרופא. שתיים, זה לא אותו טווח זמן, כבר הלכתי לרופא, אז אני צריכה שוב פעם לצאת ובשביל הדבר הרפואי הזה ללכת. שלוש, אני כבר מרגיש, אני כבר הלכתי לראות רופא, אני כבר מרגיש שכאילו מילאתי את חובתי בעניין הזה ואני שוכח מזה. שימו לב, בסדר, אנחנו מסכימים אתכם שזה לא קורה, שהדבר הזה לא קורה על דברים כמו סרטן, אבל בקלות מאוד, אם אני לא הולך ולוקח ישר את האנטיביוטיקה לדלקת ריאות שמתפתחת לי עוד שבוע, והדלקת ריאות ממש מתפתחת בריאות שלי, וזה נהיה משהו מאוד מאוד בעייתי. או ששברתי את היד וכרגע יש לי כאילו, לא יודעת, קאסט, איך שלא קוראים לזה, והוא אמר לי שאני צריך, והרופא אמר לי שאני צריך ללכת ולשנות את הקאסט, ואני לא במקום פיזית, אז אני, או שאני לא עושה, או שאני לא עושה את זה כי אני יודע שכבר יש לי משהו, או שאני לוקח עוד שבועיים כי אני בסדר, טוב, נו, יש לי כבר את הדבר הזה, ואז המצב מדרדר והיד שלי לוקח לה הרבה זמן לרפא. שימו לב, זה תהליכים שמדרדרים. הגוף שאנחנו, אם אנחנו לא מטפלים בו, זה דבר שמאוד מאוד בקלות מדרדר. אבל שתיים, אנחנו פשוט חושבים שאינהרנטית הטיפולים הרבה הרבה פחות טובים, כי עכשיו אי אפשר לראות איך הבן אדם מרגיש פיזית, אי אפשר לקחת לריאות וממש להרגיש איך הבן אדם הולך. אולי המצלמות הן בכאילו רמה יותר משוכללת, אבל בכל זאת אי אפשר לראות את הצבע של נקודת החן, ואולי אני מפספס שיכול להיפתח במקום הזה סרטן. אנחנו חושבים שהרבה מאוד דברים בקלות מתפספסים. שימו לב, גם אולי בצד שלהם הם קצת יותר דברים טובים על הבעיות הקטנות, אז הדברים הגנריים שכולם רואים שעכשיו יש לו, לא יודעת, יש לו קורונה או משהו שראינו איזה כאילו 100,000 פעם, הרופא יכול להגיד בסדר, יש לך את זה. אבל הדברים המשוכללים יותר, שצריך מכונות, ושבצד שלהם ברגע שיש לי חשש כי אני רואה אשכרה את הבן אדם, אני שולח אותו ישר לאקסרי, אני שולח אותו ישר לעשות בדיקות יותר מתקדמות. בצד שלנו אני לא, כי אני לא רואה את כל הדברים, את כל הסימנים. אבל שתיים, גם אם אני כן ואני אומר שיש חשש, אנשים שוכחים מזה, כי זה לא קורה באותו טווח זמן. בוא נעבור לנקודה השנייה, למה זה פשוט מבזבז הרבה מאוד זמן לרופאים. שימו לב קודם כל, למה הזמן של רופאים זה הדבר הכי חשוב בדיבייט הזה. א', לוקח הרבה הרבה מאוד זמן ללמד רופאים, כאילו ללמד את כל הטכניקות, זה 9 שנים או לא יודע כמה שנים בבית ספר לרפואה. שתיים, יש פשוט בארץ בעיה מאוד גדולה של מחסור. עכשיו יש את כל ה... את כל ה... רופאים שעלו מברית המועצות, שכבר כאילו נפטרים, ואין לנו, יש מחסור מאוד גדול, ויכולת בפריפריה. למה אנו חושבים שזה עכשיו מבזבז הרבה מאוד זמן לרופאים האלה? א', צריך לפתח את כל המכונות האלה, ואת כל הדברים, ואת כל המצלמות החדשות, ואת כל הבדיקות מרחוק, וכל הדברים האלה. שימו לב, לדברים האלה צריך רופאים, לא רק אנשים שיודעת לבנות מכונות ולעשות תכנות. וזה שתיים, צריך אשכרה ללמד אותם איך משתמשים בזה. הם עכשיו נמצאים במשרד שלהם, הם צריכים ללמוד מה זה אומר, הקוד ארר המוזר הזה, שהוא בשפה שהם לא כל כך מומחים בה, כי זה בתכנות וזה, או להסביר לבן אדם שעומד ממולם במצלמה, מהצד השני, איך להשתמש במכשיר הזה. שימו לב, גם הרבה פעמים בבעיות רפואיות מדובר באנשים מבוגרים, שהם לא יודעים את התפתחות הטכנולוגיה, ולא יודעים להשתמש בכל מיני דברים במכשירים חדשים, ולכן כל הזמן, גם אם לימדת אותם קודם, זה לא שהם מתרגלים לזה, צריך להסביר מחדש. כן, הרחבה. את מודעת לפני רגע למה בריאות נורא מלחיצה אנשים. איך הטיעון שאנשים יתעלמו ממרשם ועצה או יחכו יומיים? הסברנו לכם ספציפית למה זה שכבר ראיתי רופא, זה ממלא את החשש שלי וזה גורם לי להרגיש טוב למרות שאין לי את התרופה עצמה. שימו לב, אנחנו לא הולכים לקיצון פה ואומרים שיש לי סרטן, אני לא הולך לטפל זה, אבל מספיק שיש לי דלקת ריאות מאוד קטנה שלא מאוד כואבת לי, ואני מחכה עוד שבועיים עד שאני לוקחת את התרופה וזה מדרדר מאוד בקלות. שלוש, אני כל הזמן צריך, כן, אמרנו לכם, אני כל הזמן צריך להסביר לאנשים מבוגרים איך הדברים האלה מתפתחים. אבל ארבע, אנשים הולכים על דברים קטנים ושטויות, כי הדברים הקטנים והשטויות זה דברים שאפשר נורא בקלות להירגע להם. הבאתי את הילד שלי לראות רופא בזום כי היה לו קצת, כי קצת ירד לו דם מהאף. וברגע הזה אנחנו חושבים שרופאים עכשיו הזמן שלהם ממולא הרבה יותר בכל מיני שטויות קטנות ולא בבעיות האמיתיות. אנחנו חושבים שזה מאוד מאוד בעייתי, כי מבזבזים את הזמן שלהם ועל הבעיות האמיתיות אנשים לא הולכים לראות, ומאוד בקלות מדרדר המצב הבריאותי של אנשים. מאוד שמחה להתנגד. שני קלשים יש בדיבייט הזה. אחד, איפה יש רפואה נגישה יותר שמרפא יותר אנשים, ושתיים, באיזה עולם אנחנו מצליחים לייצר רפואה טובה יותר ומותאמת יותר. אנחנו חושבים שאנחנו מנצחים את שניהם, אבל לפני זה הרבה הרבה ריבה.
קודם כל, אומרים לנו שלהיות רופא זה קשה, רגע, ולכן גם אם אין, כאילו תמיד צריך מומחים, ולכן כל העניין הזה של כאילו ללכת לרחוק הוא לא משנה, כי גם ככה יש מומחים באזור מאוד מאוד רחוק. אנחנו חושבים שדווקא פה אנחנו מקלים על אנשים שצריכים לראות מומחה שנמצא ממש ממש רחוק, לראות אותו ולעשות את הטיפול איתו. שתיים, הם אומרים לנו שאם יש לי בעיה פיזית, מאוד מאוד כואב לי, ולבריאות זה הכי חשוב, והחיים זה הפריורית, הדבר הכי חשוב, ולכן כל דבר רפואי אני אלך אליו, ואז הם מספרים לי למה לאנשים יש ממש אחרי שרופא כבר הביא להם אבחון לפאקינג נשבר לך היד, הם כאילו נונשלנט וזה. מה אנחנו חושבים שקורה במציאות ולמה טלרפואה הרבה יותר קריטי? אנחנו חושבים שאיפה שלאנשים יש את היכולת להכחיש את הבעיה הרפואית זה לפני שהרופא הביא להם אבחון, לפני שמישהו אמר להם מוסמך, וואלה חבר'ה אתם בבעיה, אתם צריכים לטפל בזה. לפני שהם הולכים לרופא, מאוד קל להם להגיד, יש להם הטיית אופטימיות, הם כבר מלא פעמים כאב להם הראש, יאללה, הפעם זה יעבור, אני לא אלך להיבדק. יש להם מאוד קל לבוא ולהגיד, וואי, זה נסיעה ממש רחוקה, אולי אני אחכה למחר, זה ממש מתיש אותי. אבל, וכל זה לפני שהגיע האבחון של הרופא, אם זה בטלפון, אם זה כי עשיתי בדיקות דם מרחוק והצלחתי לשלוח את הנתונים למעבדה מרחוק, כל הדברים האלה דווקא מחזקים את הצד שלנו, כי כל הדברים הרעים שהם אמרו לא ללכת לרופא קורים הרבה יותר אצלנו, כי ברגע שיש את האבחון של הרופא מרחוק, דווקא אז לאנשים נופל הסימון, כן, זה חיים, כן, אם אני לא אטפל בזה, זה בעיה, ואז כל הניתוח שלהם ללמה זה נכון, למה זה יקרה, גורם להם כן ללכת. ואז בצד שלהם אנחנו מקבלים הרבה אנשים שלא הולכים לטיפול כי הם עוד לא קיבלו אבחון, ולהפך גם הם לא רוצים, מפחיד אותם ללכת לעשות אבחון, כי אולי אבחון יהיה משהו נורא, רופאים זה דבר מאוד מאוד מלחיץ, הרבה יותר קל להם להכחיש. בצד שלנו, ברגע שזה סופר נגיש, ברגע שזה ליד הבית שלך, אין לך את התירוץ הזה של זה רחוק, אתה, כל חברי המשפחה שלך אומרים לך, תעשה את זה, תיקח, אם אתה צריך לעשות טיפולי דם, בדיקות כאלה, אין לך את התירוץ של מה אני אלך לזה, זה סתם כאב ראש, שטויות. ולכן בצד שלנו אנחנו מקבלים הרבה יותר טיפולים דווקא בגלל הדברים האלה. שתיים, הם אומרים לנו ש... אחד, ואז הם אומרים לנו, אני לא אלך לקחת תרופות, כי כאילו, ובצד שלהם כן, כי הרופא נמצא עם התרופות. אחד, אנחנו חושבים שלגמרי אפשר להגיד שבטלר רפואה זה כזה סטייל וולט של תרופות, נשמע לי שזה אפשרי לפתח אפליקציה כזאת שאת המרשם שלך אתה מקבל עד הבית בהצגה של תעודה מזהה, ואז זה גם פותר את זה, מעולה, אבל, וזה כאילו סופר קל וזה לא פיתוח קשה ומשרד הבריאות לגמרי יכול להרים את זה עם קצת כסף. ושתיים, שוב, אנחנו חושבים שדווקא בעולם שלנו, לאור מה שהריבטל שאמרתי, כאילו, כל הטיעון שלהם פה נסתר, ודווקא בצד שלנו, הרבה יותר מהר אתה מקבל את הטיפול, הרבה יותר מהר אתה לא נותן לכל מיני הטיות בעייתיות. ברגע שאתה מקבל את הוורדיק של הרופא מרחוק, אתה כבר לא יכול להתכחש לפי כל הניתוח של אופ אחד. שלוש, מה הם אומרים לנו? לוקח זמן לגדל רופאים. אחד, אנחנו חושבים שזה סימטרי בשני הצדדים, זה לא כזה קריטי לדיבייט, כי גם בצד שלנו וגם בצד שלהם רופאים ילמדו באותו קצב. שתיים, אנחנו חושבים שהם להפך, הם אומרים שדווקא בפריפריה יש המון חוסר, זה רק מחזק את הצורך שלנו בכאילו רפואה מרחוק. שלוש, הם אומרים לנו, הרופא יצטרך להסביר מלא דברים קטנים, אנחנו חושבים שיש כזה דבר שנקרא אחיות, או סתם כאילו סייעות טכניות, לא כל דבר שטותי רופא צריך לעשות, רופא צריך אחרי זה, אחרי שעשית את ה-EKG בבית, אחרי שעשית את הדברים מרחוק, כאילו לנתח את הדברים, זה משהו שהוא יעשה בשתי עולמות, אצלנו הוא יכול אשכרה לעשות את זה ולטפל ולהציל אנשים. אומרים, אבל לרופאים אין מספיק זמן. אחד, אם לרופאים אין מספיק זמן, אבל יש בעיות לטפל בהם, אז שיטפלו בהם ויתעדפו. אנחנו חושבים שבעולם שלנו יש הרבה יותר פשוט נגישות לכל הבעיות, ויותר קל לרופאים, הם רואים עכשיו את כל הבעיות, אין להם מחסור של רק האנשים שהגיעו לבית חולים, כי זה כבר היה מאוחר מדי, או הם היפוכונדרים כמו באפיון של אופ אחד שהוא מאוד היפוכונדרי, ולכן הם רואים את סך כל הדברים, והרבה יותר קל להם לתעדף ולקבל החלטות. שוב, כמו שאמרנו, רופאים זה מאוד סימטרי, ואנחנו חושבים שדווקא בטלר רפואה ניתן הרבה בעיות, כמו שיונה שרצה, למנוע מראש, על ידי טיפול שגרתי, על ידי זה שאתה מטפל בקבר, בזיהית שיש לך איזשהו בעיה בדם של בעיית ברזל, אז אתה לוקח את התרופות, ואז לא מתפתחת לך בעיה בשרירים, ואז אתה לא צריך ללכת לטיפול יותר עמוס. ככה אנחנו מייצרים רפואה צמודה יותר, רפואה מניעתית צמודה יותר. ולכן אנחנו חושבים
כבר על כל מה שקיבלנו מיופ אחד, אנחנו מנצחים כי גם לרופאים יש יותר זמן. שתיים, כפי שיונש כבר הסביר, הפסיליטיז עצמם כבר לא צריכים להתעסק עם כל השטויות האלה של לקבל המון אנשים ולעשות דברים. כל הפסיליטיז, שפסיליטיז, נדלן של רפואה זה נדלן סופר מורכב, זה נדלן שצריך לעשות, שצריך להתאים אותו, כאילו לאיך כזה של כזה מזרונות עם מיטות שזנסות במסדרונות, וצריך שהחדרים יהיו מספיק גדולים. זה נדלן מאוד מאוד מורכב. עכשיו אנחנו יכולים לפנות את כולו של חדרי מיון, שיהיה לנו לחדרים של ניתוח, לכל מיני דברים שהם אשכרה חשובים, שאשכרה יש בהם חוסר, אנחנו יודעים שיש חוסר בבתי חולים. אוקיי, כן, last chance, שתיים. העומס בבתי חולים לא נגרם על ידי כל השטויות האלה, הוא נגרם כי לאנשים יש צרות אמיתיות וכי יש מדי פעם מקרי חירום. אוקיי, אנחנו חושבים שאת הצרות השטותיות שרוב האנשים היום הולכים לבתי חולים, למיון, לטיפולים, אנחנו, הם לא יעשו את זה, כי הם יעשו את זה מהבית, והרופאים שיהיו בבתי חולים יוכלו ללכת לטפל בבעיות החמורות שאשכרה מגיעים אליהם למיון ולדברים כאלה. טוב, אז איך לפי כל הדברים האלה אנחנו מנצחים את הדיבט? קודם כל חשוב להבין שאצלנו אנחנו מקבלים רפואה נגישה יותר ומונעת טובה יותר, ככה שמלכתחילה אנחנו מקבלים פחות אנשים חולים. שתיים, אנחנו חושבים שאצלנו אין את הבעיה הזאת שאנשים לא בודקים את עצמם והרפואה אשכרה צמודה אליך ומטפלת בך, ואז גם כל האימפקטים שלא קיבלו אינגייג'מנט על זה שכשהרופא הוא אשכרה רופא שאתה סומך עליו וזה, הרבה יותר קל לך, הרבה יותר טוב לך, הוא זוכר, הוא כנראה יכיר את הטיפול וייתן לך טיפול טוב יותר. אבל שלוש, אנחנו חושבים שבעצם זה שאנחנו משקיעים בכל הדברים האלה, אנחנו מפנים את הנדלן המשמעותי, את הדברים הקריטיים שהיום, את ההשקעה הקטנה, שאנחנו לא נצטרך לבנות עוד פאקינג מתקן שלם, אנחנו רק נקנה עוד מכשיר MRI ונגדיל את היצע ה-MRI, בלי את כל המתקן שעוטף אותו, כי ככה המתקנים האלה עובדים. כל הדברים שהם קטנים, שטותיים, בדיקות דם מרחוק, אקג, דברים כאלה, אנחנו יכולים לעשות מרחוק, ושהרופאים אחרי זה יחשפו אליהם. וכן, הם יוכלו לעשות את זה, זה כמו שכשעובדים מרחוק בהייטק, אז הרבה יותר קל לך לעבוד, אתה יכול לעבור על זה בלילה, הם רופאים, הם יעשו את זה, יש להם שליחות, וככה אנחנו חושבים שאנחנו גם יוצרים פחות אנשים חולים, אבל גם מטפלים בהם יותר טוב, ומונעים את ההטייה הזאת של רק היפוכונדרים הולכים לטיפול, ולכן אנחנו מצליחים את הדיבייט. תודה רבה. טוב, קודם כל, מהם אחת המציאים בעיה, נדלן, זאת לא בעיה במערכת הבריאות, יש נדלן, כאילו במרכז אולי יש מחסור, אבל דווקא במרכז אוכלים את הרופאים הכי טובים יחסית בפריפריה, איפה שיש הרבה יותר נדלן, הרבה יותר בזול, דווקא שם יש יותר בעיה ברפואה, זה בגלל שזה פשוט שקר, נדלן זאת לא בעיה במערכת הבריאות, לא יודע להם אמרו את זה. בעיה במערכת הבריאות זה רופאים, חושבים שיש מחסור ברפואה, כי א' עכשיו לוקחת הרבה הרבה זמן, ב' אנחנו רואים הרבה כזה רופאים שיעלו לפה מרוסיה ב-1990, עכשיו הם מתחילים לפרוש בגלל הגיל. גימל, פשוט כזה בוטלנק של להכשיר רופאים כזה בבתי חולים איפה שהם צריכים את עצום מטב של רופאים בוגרים יותר, ואת כל הדברים האלה לוקח הרבה זמן, וזה בעיה שקשה להתמודד לידה, כי צריך לתת טווח ארוך. הבעיה היא לא נדלן, הבעיה היא כמות הרופאים. אם אין לנו כמות הרופאים, אני יכולים לבנות להם יותר פסיליטיז וכו', וספציפית אנחנו באמת רואים את זה אימפירית, כי אנחנו רואים שא' הבעיה, פשוט רואים שהבעיה איפה שאין רופאים, לא איפה שאין נדלן, זה פשוט לא נכון. אחלה. למה הדבר הזה ממש משנה את כל הדיבייט? כי זה אומר שמה שמשנה זה לא האם אני אלך למרפאה או אלך למרפאה, לא כזה אכפת לי, וכשאני מגיע למיון, אני יכול לשבת שם 12 שעות, זה בסדר, מגיע עם מישהו עם אישה שכה צריך את ה... שיטפלו בו, כי יש לו כזה שלום פתוח, או מה שיותר רציני ממני, הוא ייכנס ישר לשם, או אם הוא כזה, היה בזה דרכים, הוא ייכנס פתוח ישר לשם, זה כי אנחנו מתעדפים בין אנשים שונים, זה לא משנה לי שאני צריך ללכת למרפאה ולחזור שעה לכל כיוון, אם אני אקבל טיפול פחות טוב, כן? כאילו בגבולות הסביר, מן הסתם שאני לא אקטון איתכם, יכול שאני סתם מה כי אני מתעטש, ואז כאילו, כן, זה עדיף שאז הייתי זורק את זה יותר מהר, אבל אכפת לנו מהמקרים היותר קיצוניים, כי זה המקרים גם יותר חשובים, ושם זה לחלוטין בטוח שצריך לתעדף את הטיפול בהם ולא את הזמן. וזה מה שאנחנו עושים בתוך הדיבייט הזה. איך עשינו את זה עד עכשיו? רבקה באה ומסבירה לכם, א', למה זה פשוט לקח יותר זמן לרופאים, כן? פשוט למה כאילו הטיפול עצמו לוקח יותר זמן, כי יש לי מכשירים פחות טובים, כי אני צריך כזה לגרום לבן אדם לעשות את מה שהוא צריך לעשות דרך המחשב. נגיד, אני לא יכול למשל חלק בזרוע, אני צריך כאילו להסתכל עליי מרחוק, זה אומר שיש לי כלים פחות טובים, כי אין מה לעשות, אין לי גישה אליו. כל הטיפול לוקח הרבה הרבה יותר זמן. זה פשוט אומר שכל הזמן של הרופאים שהם צריכים לטפל באנשים, וזה לא קסם, זה לא שאני מחשב גישה להרבה אנשים, כן? במקום שאנשים יבואו אליי למרפאה, אני פשוט אתחבר לזום וראה אותם שם. אין לי יותר שעות ביום עכשיו, נכון? עדיין כמות הזמן שלי בתור רופא היא אותה כמות זמן בתור רופא. אני פשוט יש לי משמעותית עכשיו פחות זמן בתור רופא להתייחס לכל הדברים האלה, ולכן המשאב הנורא יקרה שלנו פשוט להחליט להתבסס על הרבה יותר דברים. זה הדבר הראשון שהיא עושה בנאום שלה, שכבר פשוט מנצח את במחת. כי אנחנו מטפלים בבעיה יותר חשובה, שכמו שאנחנו מסבירים עם פירית בעולם שהיא יותר חשובה, ובעצם אנחנו פשוט עושים את זה באופן יותר טוב. אחרי שעשינו את זה, פשוט אנחנו חושבים שהטיפול עצמו הוא יותר טוב. למה? בגלל שזה פשוט משמעותית יותר קשה לטפל מרחוק. אפילו יש לך טכנולוגיה, ואנחנו לא יכולים לסטארטרק, שבו יש לי כזה מין מיטה אלקטרונית שאני נכנס אליה ותופרת את כל הפצעים, אין דבר כזה. יש כזה אולי צילום, או אולי מין כזה מכשירים שבודקים סאונד, או כל מיני דברים כאלה שאפשר לבדוק, אבל אין לי דרך למשש אותה, כאילו,
את הבטן שלי ולראות האם היא נפוחה בגלל שכזה יש לי גידול סרטני, או בגלל שאכלתי יותר מדי איזה בולשיט כזה, אחרי סתם קיימת לי הבטן או שיש לי צנק, היא צנק. לא משנה, כאילו, אין לי דרך לדאוג את כל הדברים האלה ואין קיצורי דרך. יש קיצורים שעובדים, אבל הם תמיד יקחו הרבה יותר זמן, וכמו שעשינו קודם, וגם הם גרימו להרבה יותר כזה, להרבה יותר הבחנות שווא, מה שגם גורר יותר זמן, כי אחר כך צריך לבחון אותם נכון, וגם פשוט כזה אומר שאנשים יסבלו יותר בגלל שלא להם טיפול נכון. בנוסף, אני רק רוצה להסביר עוד פעם על רפואה יותר טובה על הקלש הזה לפני שאני עובר הלאה. כל הקלש שלנו זה שיש לי רופאים יותר טובים כי אני יכול לגשת לרופאים מרחוק. אז א', ישראל די קטנה, יש לי גישה לרוב הרופאים בכל מקרה, כי המדינה די קטנה, ואין לי גישה לרופאים מחוץ לארץ כי הם לא עובדים מקופת החולים שלי כנראה, ורק לגרום לזה לעבוד זה ממש כאב ראש, שלא נדחו בשיט, למה סיבר שזה יקרה, ולא נדע לסיבר שזה יקרה, כי לרוב הרופאים בצרפת לא יעבדים אנשים בישראל, אני כזה פרטי, ואז זה כזה נורא מעט מהאנשים. אבל ב', אפילו יש רופאים טובים שיכולים לעבוד ככה, שימו לב שלאותם רופאים טובים יש את אותה מגבלת זמן שהייתה קודם, נכון? זה לא שיש להם פתאום יותר שעות ביום. אתם יכולים לעבוד רק עם כמות מוגבלת של אנשים כל 24 שעות, בגלל שהרופאים ממש טובים, עוד שנייה אני אקח אתכם, בגלל שהרופאים ממש ממש טובים, זה בכל מקרה פולי בוקט, בכל מקרה כולם יעבדו אתם כל הזמן, כי יש להם ביקוש נורא נורא גדול, ואותם רופאים ממש ממש טובים לא יעבדו עם יותר אנשים עכשיו, אלא פשוט יעבדו עם אנשים שגרים קצת במקומות אחרים או משהו כזה, כי יש להם יותר גישה מרחוק, אבל זה לא משנה, זה פשוט אותה כמות זהה של אנשים, לא. אחלה. לפני שאני אמשיך ואשקול את הדבר הזה, אני אקח POI בית שני, רחבה. אני מתביישת ללכת לגניקולוג לעשות בדיקת מחלות מין, סוף סוף אני הולכת לעשות את הבדיקה לפני שזה יפגע בפוריות שלי. אז ככה, קודם כל זה נכון לגבי כאילו בגלל שרבקה מסבירה לכם מקודם למה כן אנשים מאוד אכפת מרפואה, לא סביר להניח שבגלל שבושה ודברים כאלה כבר, אני אתעלם מבעיות רפואיות שיש לי, כן? האם זה מקרה אפשרי? כן. האם הוא סביר? לא. והוא כנראה ספציפית נכון רק לבעיות מאוד מביכות, שזה כאילו אחוז זה קטן מהבעיות הרפואיות. רוב הבעיות הרפואיות הן כן סך הכל בעיות שהן פשוט לא כל כך מביכות אותי, כי אם זה כל אחד מה שמביך אותו, אבל עדיין רוב הדברים זה כזה לא הדברים הספציפיים יותר מביכים, ולכן זה פשוט נכון למיעוט די קטן מהמקרים, וזה כבר פחות רלוונטי, ושימו לב שכל הניתוח שלנו עובד לכל המקרים, ולכן זה גם עובד לזה, כדאי שלהם פחות זמן ויכול, אנחנו פשוט יודעים הרבה יותר מקרים, ולכן זה יותר רלוונטי מהרחבה שלהם. אחלה. בוא שנייה, היה פה איזושהי טענות לסתירה, אני יכול להסביר שאתה למה מה שרבקה אמר, לא, למה מה שרבקה אמרה זה לא סתירה. כי מה בעצם רבקה אומרת? ללכת לרופא, וכל הדברים האלה זה מאוד מאוד מפחיד אותי, נכון? לכן אני כנראה כן ללך לרופא, כי אני כזה מפחד מהדבר הלא ידוע, אולי שכאב כל שני, לא יודע מה זה, אני לא מבין ברפואה, יש איזושהי פחד כללי מה לא נודע, אני גם תמיד קורא בפורומי ומדמיין את הרוס קיסנר וכל הדברים האלה. זה נכון. עכשיו, ברגע שאני הולך לרופא והוא לא מלחיץ אותי, והוא לא אומר לי, אתה חייב לקחת את זה שאתה הולך למות, כי רופאים לא עושים את זה. זה חרא, דבר לעשות, כי אנשים ילחצו, וזה לא יגיע לדברים טובים. אבל פשוט אומרים, תעשה את הדבר הזה והזה, זה מה שאתה צריך לעשות. אבל ברגע שהגעתי לרופא, והבנתי שזה לא סוף העולם, זה לא כמו שדמיינתי בראש שזה יהיה, זה משמעותית פחות גרוע ממה שחשבתי שזה יהיה, אז אני נרגע. אז אני אומר, זה בסדר, הכל טוב. אני רק צריך לעשות את הדבר הזה, ויפתר הבעיה. ואז, אם אין ממול ישר את הבדיקת דם, או את התרופות, את מה שזה לא יהיה, אז אני לא עושה את זה. אז אני לוקח את הזמן, ואז אני לא ישר הולך לצד הבא, ואז בעיות נגמות בעתיד. וזה בדיוק הדבר שדיברנו עליו. לפני שאני כזה אשכול את זה, אני אקח POI מי, כן, יהיה נחמדים, יאללה, בית ראשון. איך לעזאזל אם מתקינים, מרחיבים מתקנים של בתי חולים, נוצרים באורך פלא יותר רופאים? כל הטיעון הזה הוא אוף קלאש. אני פשוט הסברתי למה הזמן של הרופאים יבוזבז יותר, לכן יהיה פחות זמן לרופאים, לא הבנתי מה אתה רוצה ממני, הטיול עדיין בבית. אחלה. למה הדבר הזה ממש חשוב? תראו, כמו שאמרתי קודם, כשאני מגיע למיון, לא אכפת לי לחכות 12 שעות בצד, זה בסדר. כי מי שמגיע עם בטן פתוחה, משלב פתוח, חייב לתאונות דרכים, יגיע לפניי וזה מה שצריך לעשות. מערכת החולים גם ככה מתעדפת רפואה דחופה וטיפול באנשים על הנוחות שלכם. תדעו שקורה כל הזמן, לאף אחד לא אכפת שתלך שעה לקופת חולים, הכל בסדר, כי מישהו אחר יחיה במקומך. זה א' הגיוני כי אנחנו מתעדפים חיים מעל נוחות, זה פשוט זכות בסיסית, וב' זה הגיוני כי זה התדעו שהמערכת עושה כבר עכשיו. אחרי שכל הדברים האלה נעשו, אני פשוט רוצה להגיד עוד נקודה אחת אחרונה. שימו לב שכל הדברים האלה, להכשיר את הרופאים מכל המכשירים האלה, לשלוח אותם לאנשים, זה כל עולה כסף. אם באמת הייתי לוקח את ממחה, מאמין שהבעיה זה כסף ולא רופאים. שימו לב שכל דבר הזה עולה לי כסף, נכון? ולכן אם הבעיה היא הבעיה שלהם, כמו שהייתי מאמין, אז אני הולך לי פחות כסף לתוך כזה קופות חולים ולתוך נדלן, שם אותו את הבעיה. וחושב מזה, גם אני הולך פחות כסף לתוך בתי חולים אמיתיים, שמטפלים בבעיות יותר חמורות. שימו לב שקופות חולים, רוב הרפואה הזאת היא בקופות חולים, כי זה רופא משפחה ודברים כאלה, זה לא ניתוחים, אף אחד לא עושה ניתוח מרחוק. ולכן הכסף הזה יבוא לחשבון כסף שהולך אשכרה לניתוחים ודברים כאלה, לדברים בעיות הרבה יותר חמורות. ואז ברגע שאנחנו מתעדפים את הדבר הזה ומשקיעים את גם משקיעים את ההכשרה של הרופאים, כי הם צריכים ללמוד איך לעבוד עם כל האנשים האלה וצריכים לשלוח להם את כל המכשירים, אז גם עכשיו המכשירים וכסף וגם השקעה בזמן של רופאים של ההכשרה, במקום להשקיע בבעיות יותר אמיתיות, אנחנו בעצם מתעדפים לפתור בעיות יותר קטנות שיכולות להידרדר, זה נכון, אבל מי פחות חמורות מאשר בעיות ענקיות שקשורות כזה לניתוחים ולבעיות כזה של ניתוחים נגד סרטן וכולי, אנחנו נקבל פחות רופאים שטובים לפתור הבעיות האלה ויותר רופאים שטובים לפתור הבעיות היותר קטנות, ואז אנחנו פשוט נגיע למצב שיותר אנשים מתים ואשכרה סובלים, כי אלה בעיות שגורמות הכי הכי הרבה נזק והפרש ענק. זה כמו התעדוף של התיקון, זה אותה שקילה עובדת גם לדבר הזה דרך אגב, כי ברגע שאנחנו מתעדפים את הדברים האלה, לקחת את הדברים האלה, אז אנחנו מפסידים. מכל הסיבות האלה, בבקשה, מה אנחנו להתנגד.
בית ראשון קצת מדבטים כאילו אנחנו מדברים על האם טלרפואה קיימת, כלומר העובדה שאני יכולה כבר היום להזמין מרשם מסופר פארם בלי לעבור דרך רופא, העובדה שכבר היום אני יכולה לעשות תור טלפוני, האם הדבר הזה טוב או רע. לא על זה הדיבייט. הדיבייט מדבר על לאיזה פיתוחים ופיתוח של מה משרד הבריאות צריך להשקיע יותר כספים מעכשיו קדימה, בעולם שבו כבר אפשר לקחת מרשם מקופת חולים ובעולם שבו תורים טלפונים קיימים כבר. אנחנו הולכים להסביר לכם איזה דברים ההשקעות האלה כנראה הולכות לפתח ואיך זה הולך להציל חיים ולמנוע נזק בלתי הפיך, עם עוד קייס חמוד על חיידקי בית חולים, כיפר לי ממש רוצה. לפני זה כמה נקודות זריזות של ריבטל. בנוגע ל, אנחנו הכי רוצים לחסוך זמן של רופאים, וזמן של רופאים זה חשוב. אחד, שים לב גיא שיש פה התעלמות מוחלטת מהעובדה שחלק מהטכנולוגיה הזו זה גם בדיקות שאני עושה בבית במקום להגיע לרופא, אז בברור זה חוסך זמן. ושוב, מה שאנחנו מדברים עליו של תורים טלפונים באמת קיים בשני העולמות. אנחנו שומעים שלא סביר שאני אתעלם מבעיות רפואיות שיש לי. אנחנו מסכימים שאם אני באמת מאמינה שאני בסכנה רפואית ממש ממש אקוטית, אז כנראה ברוב הסיכויים שאני אלך. העניין הוא שממש קל לעשות לעצמנו גזלייטינג, נכון? קל לספר לעצמי שאני סתם מגזימה, שאני סתם מבעלתי את עצמי מהאינטרנט, שאם אני אלך אני פשוט אצא פריירית, ולכן ממש יש לי אינסנטיבים לא לעשות את זה. ניכנס לזה תכף. לפני זה, קייס כיפי, ממש ממש זוריז לפני הקייס המרכזי. למה פשוט פחות אנשים הולכים לחלות כתוצאה מלהגיע למרפאות? ברמה הכי אינטואיטיבית, עולם עם בדיקת קורונה, אני אבין שאני מדבקת ואני לא אלך סתם למרפאה ואדביק אנשים שנמצאים בה. עולם בלי בדיקת קורונה, אני אבוא למרפאה כדי שהרופא יבדוק אותי ואני אדביק את האנשים שנמצאים שם. עולם עם בדיקות דם מהבית, אני הקשישה או ההריונית שצריכה לעשות בדיקה ויש לי מערכת חיסונית פח, לא אגיע למרפאה שבה יש אנשים מדבקים כי אני יכולה לעשות את הבדיקה הזאת מהבית. עולם בלי בדיקות דם מהבית, אני אבוא ואני אדבק מכל האנשים החולים שנמצאים במיון, במרפאה, מה שזה לא יהיה. כלומר, כשאנחנו אומרים שיש הרבה הרבה בדיקות למחלות ויראליות שאנחנו יכולים לאבחן בצורה יותר טובה ולשלול בצורה יותר טובה, פשוט אנחנו מאפשרים לאנשים בסיכון דרך בטוחה יותר לקבל טיפול רפואי ולבצע את הבדיקות שלהם בלי להיחשף לכל מיני מחלות, ואנחנו הופכים את המרפאות האלה למקומות פחות מסוכנים. יאללה, לקייס קצת יותר מעניין. למה בעולם שבו... לא, סידרתי את זה. בסדר. למה ההשקעה בטלרפואה תגרום ליותר אנשים לקחת צעדים מניעתיים ותוביל לפחות סיבוכים רפואיים בעתיד? קודם כל בואו נדבר על מה סביר שההמצאות האלה יהיו, נכון? סביר שרוב הכסף הזה יושקע על פיתוחים כמו בדיקות ביתיות. למה אני מתכוונת? אני מתכוונת לאפליקציה שאתה מצלם נקודת חן וזה נותן לך הערכה יחסית טובה, או שזה נשלח לרופאים או מה שזה לא יהיה, של האם זה נקודת חן שצריך לבוא בשבילה לרופא אור ולהתפשט מולו או שלא. בדיקה שאני יכולה לעשות, בדיקת פאפ לעצמי, בדיקת שתן מהבית, בדיקת דם מהבית. אני חושבת שאלה דברים שהכי סביר שהולכים להתפתח מכמה סיבות. דבר ראשון, כי זה כנראה התעשייה שגם הכי רווחי למשרד הבריאות לפתח, כי זה מה שאתה גם יכול למכור אחר כך בסופ, כאילו בסופר פארם ודברים כאלה. אבל מעבר לזה, כי בדיוק כמו שכבר שמענו בממשלות, באמת יש בעיה ממש אמיתית שמשרד הבריאות מודע עליה של עומס בבתי חולים, וסביר להניח שרוב הפיתוחים יהיו כמה שיותר להוריד עבודה מהידיים של הרופאים ולהעביר כמה שיותר בדיקות שאפשר אשכרה לאנשים הביתה. איך זה הולך לראות? למה היום יש המון אנשים שממסמסים צרכים רפואיים קריטיים שלהם ולא הולכים לרופא? אני מן הסתם לא מדברת על מצב שנשברה לי היד או שאני מקיא כל רגע, לא על מצב בלתי נסבל, אבל הרבה פעמים, או אחד, כשאני חושב שזה לא כזה בגדיל, כשכואב לי הגרון אבל אני לא חושב שזה הולכת להיות דלקת גרון, או שתיים, כשזה משהו כרוני אבל שאני יכול להתעלם ממנו, כמו זה שאני ממש חלשה ועייפה לאורך זמן, יש לי קצת כאבים ונפיחות בשדיים, פיית הבעת שלי נפוח, מה שזה לא יהיה, דברים שאני יכול להתעלם להתעלם מהם יחסית בקלות, אלא אם אני מקדיש להם תשומת לב. למה היום אנשים לא הולכים? ברמה הראשונה, זה דורש מהם לפנות זמן מדברים שמרגישים להם יותר דחופים. אני יודעת שכדי ללכת לבדיקה של סרטן העור בשביל נקודת החן שלי, אני אצטרך עכשיו לבקש יום חופש מהבוס שלי, והעובדה שהבוס שלי יכעס עליי, העובדה שאני לא אוכל לאסוף את הבן שלי מהגן, פשוט מרגישה לי כמו איום הרבה יותר מוחשי מהמשהו שאני חושבת שאולי יש לי ואני ממש לא בטוחה שהוא באמת איום כזה גדול. ברמה השנייה, לא אחוז אחד קטן, אלא הרבה מהבדיקות הקריטיות האלה בדיוק למחלות מניעתיות הן ממש חודרניות ולא נעימות. כל מה שקשור לבדיקות גניקולוגיות, בדיקות שואה, בדיקות צואה, בדיקות שתן. כשאנחנו מדברים על זה שהמחלות שהן הכי ברות מניעה אצל גברים ונשים זה בדרך כלל דברים כמו סרטן הרחם, סרטן השד, דברים כמו סרטן ההרמונית, בדיוק הנושאים שאתה לא רוצה ללכת לרופא שיבדוק אותך ובדיוק הדברים שאין לנו בהם כרגע מספיק בדיקות מוקדמות, ברגע שאתה עושה כלים נגישים שאנשים יעשו את זה מהבית, עכשיו הם ילכו וכרגע הם לא הולכים כי זה ממש חודרני ולא נעים. ברמה השלישית זה עוד יותר מועצם שזה חודרני ולא נעים כי אין לך הרבה פעמים שליטה על מי יהיה הרופא שלך, נכון? בדרך כלל אתה הולך למי שיש תור פנוי, אז אני לא יודעת אם זה יהיה רופא גבר שהולך להטריד אותי מינית, אני לא יודעת אם זה
זאת תהיה אישה שממש תכאיב לי ולא תתחשב בי, אז הרבה פעמים אני מעדיפה לא לקחת את הסיכון. וברמה הרביעית, אנשים פשוט שונאים לצאת פריירים, נכון? אם אני מפקפקת בעצם העובדה שיש לי בעיה בכלל, אבל אני יודעת שבוודאות זה הולך עכשיו, לא יודעת להיות ממש קדר, אני לא רוצה ללכת ולהרגיש שבזבזתי זמן. שימו לב, כל הדברים שמדברת עליהם שחוסרים עליהם זמן, זה כבר דברים שרופאים לא עושים. כל הבדיקות זה דברים שהאחיות עושים. אבל עדיין צריך שמי שיפרש ומי שיסביר לאנשים הזקנים שהם עכשיו בזום ולא מבינים איך מפעילים את מה. את צודקת, סביר להניח שזה כנראה לא הולך להיות רופא משפחה, אבל זה הולך להיות הורים שהולכים להיחסך עכשיו לרופא אור שלא צריך לבדוק את כל נקודות החן שלי לבד, הגניקולוג שלא צריך לבדוק ולעשות לי בדיקת פאפ כי עשיתי את זה מהבית, ואחלה, גם פחות אנשים שנדבקים במחלות ויראליות במקומות של בדיקות דם, זה נשמע לי מעולה. טוב, למה בעולם שבו יש את הפיתוחים האלה של טרור רפואה, אנשים כן הולכים לעשות את הבדיקות האלה? קודם כל, כי אין את כל המחסומים האלה שדיברתי עליהם עכשיו, נכון? זה ממש ממש נגיש, אני יכול לעשות את זה בזמן שלי, והכי חשוב, בפרטיות שלי של הבית שלי, בלי שאף אחד אחר ייגע בי, בלי שאף אחד אחר ישפוט אותי על זה ששכבתי עם חבר שלי בלי קונדום, או מה שזה לא יהיה. עכשיו, שימו לב, זה כנראה אומר שהולכות להיות הרבה יותר בדיקות להרבה יותר דברים, נכון? אז אומר שיותר ויותר בעיות שכרגע נזנחות, כי אפשר לטפל בהן רק אם ללכת לרופא או למרפאה ואני לא עושה את זה, עכשיו לראשונה מטופלות כי אפשר לעשות את זה מהבית. מה זה אומר בפועל? זה אומר שאם יש לי מחלת מין, אני עושה בדיקת שתן בבית ומקבל טיפול הרבה יותר מוקדם לפני שהיא פוגעת לי במערכת הרבייה. כי כשהייתי צריכה ללכת לרופא, חיכיתי עד שזה כבר ממש יהיה בלתי נסבל, עד שאני לא אוכל כבר להמשיך לשקר לעצמי שזה יעבור, ורק אז אני הולכת לרופא. בעולם שבו אני יכולה להשקיט את הדאגה עם בדיקה שאני רגע קונה בסופר פארם או מזמינה מהאפליקציה, אין לי שום סיבה לא לעשות את זה מיד. זה אומר שאם אני יכולה לעשות בדיקת דם מהבית, אני לא אדחה את זה חודשים, ואני אתפוס דברים כמו סיכון לסכרת, ויש לי רמת סוכר גבוהות, כמו אנמיה, הרבה יותר מהר לפני שזה מגיע למצבים יותר אקוטיים. פאקסייק, זה אומר שאם יש לי כאב גרון, אני אגלה שזה סטרפ ואקח אנטיביוטיקה לפני שאני אתחיל ממש להשתעל וזה יהפוך לדלקת ריאות, כי רק אז אני סוף סוף אני את עצמי לרופא. למה קואופרטיבית כל הדברים האלה הרבה יותר משמעותיים מהחיסרון שאני מסכימה שעכשיו אנחנו בונים קצת פחות בתי חולים? ברמה הראשונה, מניעה היא הרבה יותר משמעותית מטיפול after the fact. כשאנחנו מדברים על מניעה, הרבה פעמים האימפקט שאנחנו יכולים לעשות הוא הרבה יותר גדול. זה עניין של לא להגיע לנזק בלתי הפיך, והרבה פעמים כשאנחנו מדברים על טיפול זה כן, אין לי זמן להגיד עוד דברים, יאללה, בואו כולנו נחל. אנחנו חושבים שמם אחד דיברה על פשוט דברים שלא כל כך משנים, על מקרים איזוטריים שלא מציבים כל כך הרבה דלת לשמש שלנו, ואנחנו חושבים שאופ אחד פשוט לא הצליחו לשבור סימטריה. הם במקסימום ניתחו לכם למה בעולם של מם אחד אין כזה יתרון, בלי באמת להסביר למה יש בכלל חסרונות. מה אנחנו הולכים לתת לכם? אנחנו הולכים להסביר לכם שלמעשה העומס בבתי חולים לא נוצר בגלל אנשים שמגיעים בשביל בדיקות לא כאלה חשובות, הוא נוצר בגלל מקרי חירום, הוא נוצר בגלל אנשים שיש להם באמת בעיות, בגלל ניתוחים שצריך לעשות, וגם בגלל רופאים. ופה אנחנו גם הולכים לשבור סימטריה, כי אופ אחד לא הסבירו למה באמת יש יותר רופאים בעולם שלנו. אוקיי, בואו נתחיל ממשהו שנראה לי כל החדר מסכים. בסופו של דבר, יש מקרים שאי אפשר לטפל בהם ברפואה מרחוק, ככל הנראה לא ב-200 שנה הבאות ולא ב-300 שנה הבאות, זה לא הולך לקרות, זה לא כזה רלוונטי לדיבייט, לדעתי אני לא הולך לחזות, אלו טכנולוגיות הולכות להיות בעוד 400 שנה. אנחנו חושבים שפשוט יש דברים שסימפטומים שקשה להבחן, כאב שאי אפשר לטפל בו מרחוב, ניתוחים שאי אפשר לעשות, כל מיני בדיקות שאי אפשר לעשות, ולכן אנחנו חושבים שזה אינטואיטיבי, פשוט בהסכמה, אין עוד טעם לדבר על זה. אז בואו נבין ממה העומס בבתי חולים. בסופו של דבר, כשבן אדם שהקונדישן שכרגע יש לו לא כזה קריטי, הוא פשוט מורכב בבית חולים. הוא נשאר בחדר המתנה, שזה החדרים שהם פחות חשובים בבתי חולים, זה החדרים שאין בהם ציוד, זה החדרים שאין לי בעיה לדחוס מלא אנשים ביחד, והוא לא משפיע על במה רופאים מטפלים. אז אנחנו חושבים שברמה הזאת מם אחד לא פותרת שום בעיה. אבל גם, אנחנו חושבים שמם אחד פשוט נותנים קונסשן שהאנשים האלה לא מגיעים פשוט לטיפול מלכתחילה, וכאן לא ברור לנו איך העומס על ידיהם בכלל נוצר. ואנחנו פשוט אומרים לכם שהסיבה שהעומס נוצר זה כי אין לי מספיק חדרי מיון. שוב, קונסשן של מם אחד אומרים לנו בעולם שהם מזמי יותר חדרי מיון, ברור שזה לא נכון, אבל הם מסכימים איתנו שזה משהו חשוב, שזה משהו שפותר את העומס, שאין לנו מספיק חדרי מיון כיום, שאין לנו מספיק חדרי ניתוח כיום, כי אם יש לי שתי חדרי ניתוח ואני צריך לנתח 3 אנשים, בן אדם אחד יצטרך לחכות, כשזה אולי ניתוח לב פתוח, כשאולי הוא עבר עכשיו תאונה. אנחנו מדברים איתכם על הציוד הרפואי שיש לנו, שאולי אין לנו את כל המכונות שעכשיו מסוגלות לבצע את הניתוח הזה, שאין לנו את הפסיליטיז שיכולים לאפשר לנו לבצע את הניתוחים האלה. אז ברמה הזאת אנחנו כן חושבים שפשוט
יש בעיה של שטח, יש בעיה של משאבים, יש בעיה של, של דברים בסגנון הזה. ואנחנו חושבים שגם נוצרים עומסים כשקורים מקרי חירום. כשעכשיו קרתה תאונה ענקית ו-20 איש נשלחים לבית חולים וצריך לטפל בכולם ברגע אחד, כשאין את הפסיליטיז האלה, פשוט נוצר עומס ברמה של עכשיו אנחנו צריכים לתעדף בין אלו אנשים ימותו ובין אלו אנשים יחיו. אז פה, למה הם צריכים עוד כסף או אלטרנטיבית? למה לא לקחת מהם כסף? למה לקחת מהם כסף? פשוט יפגע בהם. כי אם אנחנו לוקחים מהם את הכסף, זה אומר עכשיו פשוט פחות חדרים מיון שפותחים, פחות בתי חולים שפותחים בהרבה מקומות בארץ. שימו לב, בתי חולים במקומות בארץ אומר שאפשר לגשת את הבתי חולים האלה ביותר מהירות, וגם זה מטפל לנו בבעיה של הזמינות ברמה הזאת. לכן אנחנו חושבים שזה יותר חשוב. אבל אנחנו גם פשוט קונים ציוד פחות טוב. אין לנו כבר את הכסף בשביל המכונות הכי טובות, קדמת הטכנולוגיה. מה שיכל לעשות הבדל בין האם אנשים חיים או מתים, מה שעושה הבדל בין האם הניתוח הזה הוא עם סיכון של 50% או עם סיכון של 70% או עם סיכון של 20%. אנחנו מדברים פה על חיים של אנשים. ובסופו של דבר, אנחנו מדברים פה, ופה הנה באה שבירת סימטריה של אופ אחד, והם לא יכולים להחזיק בלעדינו כי הם לא הסבירו את זה, אנחנו מדברים על יותר רופאים. כי בבית חולים פשוט לא משתלם להחזיק 5 מנתחים כשיש לו רק 3 חדרי ניתוח. כשהוא מבין שהוא יצטרך לשלם לאנשים שלא הולכים לעשות כלום, כי אין לו בכלל את הפסיליטיז האלה בשביל לאפשר לרופאים האלה לעשות את זה. שימו לב, אפילו כיום אנחנו מתעדפים אנשים, אנחנו מונעים מאנשים מאוד מאוד חכמים להגיע לרפואה, אנשים שרוצים להגיע לרפואה ואנשים שחולמים להגיע לרפואה. אז אנחנו חושבים שבסופו של דבר מה שאנחנו מדברים מאבדים בעולם של ממחד, בעולם של ממשלות, זה הרבה מאוד רופאים שפשוט כבר אין סיבה להעסיק אותם, כי אין לנו את הפסיליטיז הדרושים בשביל להעסיק אותם, בשביל לנצל אותם ובשביל שהכסף הענקי שאנחנו הולכים לשלם להם ישתלם. אני רוצה להדגיש שכאילו בסופו של דבר אנחנו מדברים עכשיו על למשל מה יקרה בעוד 10 שנים כשכבר יפסיקו להשקיע כל כך בבתי חולים, יעברו להשקעה ענקית ברפואה מרחוק, כי זו טכנולוגיה כל כך יקרה וחדשה וצריך להשקיע בה הרבה מאוד כסף, כי הסיכונים שם עוד לא כאלה ברורים, זה בסך הכל venture capitalism, אנחנו לא יודעים מה הולך להשתלם, מה לא הולך להשתלם, ולכן נצטרך להשקיע יותר כסף מהרווח שאנחנו מקבלים. בסופו של דבר, ככל שאנחנו מקבלים רפואה מרחוק יותר טובה, אנחנו מקבלים יותר פגיעה בעולם שלנו. כן, ממחר. העובדות שאני לא צריך לקחת יום חופש ושאני יכול לבחור את הרופא שאני סומך עליו, אלו בדיוק המנגנונים עליהם נשען הרעיון שאישה לא תיקח יום חופש, תעשה את הבדיקה בבית, תתייעץ עם רופא שהיא סומכת עליו, מצד השני של המדינה, תמנע החרפה, תפנה חדרים ותגדיל אינסנטיב להביא מנתחים לשיטתך. סבב, כפי שהסברתי לך, ואתם הסכמתם איתנו, אתם, זה הטיעון שלכם, אנשים לא הולכים לבתי חולים שיש להם דברים לא כאלה חשוב. אז על אלה אוכלוסיות בדיוק מהם אחד מדברים, ופה שקילה פשוט של אקסטנד. מהם אחד מדברים איתנו על אנשים שקודם כל לא מגיעים לבתי חולים כי הם לא מרגישים מספיק בסיכון, אפשר להבחן אותם מרחוק, כי הסיפטומים שלהם מספיק בולטים בשביל אבחון מרחוק, ואז הם הולכים להגיע לבית חולים, ושוב, בנוסף, זה מאוד מאוד קריטי גם שהם יאובחנו מהרחוק הרגע, זה מאוד קריטי שהם לא ילכו ביום שישי כשיפנה להם זמן לבית חולים, זה האוכלוסייה שבסופו של דבר מן אחד מדבר איתה. זו אוכלוסייה מזערית שהם לא מגישים כמה היא חשובה בדיבט, ובסופו של דבר מה שאנחנו נאלצים להבין, שזה פשוט כנראה אנשים עם שפעת, עם כל מיני דברים כאלה, אנשים שבסופו של דבר פשוט מתעדיפים את הזמן שלהם על פני כל מיני בעיות רפואיות קטנות. פה עוד שקיע. אנחנו חושבים שחובת המדינה היא קודם כל לטיפולי הרפואה הקריטית, כי אלה הדברים שמונעים ממני לממש את הזכויות האלה. אלה הדברים שבסופו של דבר משפיעים באמת על אורך החיים שלי. שפעת קטנה לא כזה קריטי שהמדינה תהיה מוכנה לטפל בה. אני ממש יכול לפנות לחברות פרטיות שיציעו לי את כל השירותים האלה מרחוק, ושהם אחרי מפתחות את זה כי יש בזה מלא אלפים כסף. בנוסף, אנחנו חושבים שפשוט האנשים ש... ואנחנו חושבים שכאן גם פשוט המדינה לא צריכה להשקיע בבן אדם שמתעדף את הזמן שלו על פני הבריאות שלו. אנחנו חושבים שהמדינה יש מחויבות קודם כל לבריאות ולא לזמן של אנשים. אז אנחנו חושבים שגם בנקודה הזאת אנחנו מנצחים את ממך. תודה רבה. 2, 1.
כל הנשים האשכנזיות במדינת ישראל יש להם סיכון לאיזושהי מחלת סרטן, אני לא זוכר באמת איזה, בטח איזה סרטן השד, לא משנה. יש לנו הרבה מאוד אנשים שיש להם סיכון אינרנטי הרבה פעמים. זה יכול להיות עניין גנטי, זה יכול להיות עניין של איזשהו משהו שהם לא הכי בטוחים, זה יכול להיות נקודת חן שלא ברור בדיוק מה קורה איתה. אנחנו חושבים שזה בדיוק המקרים שבהם אני יכול לדחות את הביקור אצל הרופא, וזה בדיוק הדברים שאנחנו יכולים לפתור, ובאמת בבדיקה בשנייה שאנחנו נותנים הביתה. אנחנו חושבים שזה המקרים שהם הרבה יותר גרועים מכל ההטיית אופטימיות שאנחנו מקבלים מהממשלה הראשונה, ואנחנו חושבים שגם הם אינרנטית פותרים הרבה פעמים את הבעיות של עומס על ידי הורדת סיבוכים אחר כך כשצריך לטפל בהם. בואו נדבר על שתי הקלאשים פה, נגישות, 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 והקלאש השני זה הקלה על עומס. בית ראשון בקלאש של הנגישות, מתווכחים על איזה משהו הזוי. שני מסכימים סוג של שאם כזה יש לי איזושהי בעיה רצינית, אני ארוץ לבית חולים. ואז מהם אחת אומרים, מי ילך לכאב ראש לרופא או מה שזה לא יהיה. לא כזה ברור לי למה צריך ללכת על כאב ראש לרופא בכל מקרה וזה. ואו פחת אומרים, אני אלך כל הזמן לרופא, אבל כשהוא נותן לי מרשם אני אפסיק, אני לא אקשיב לו עד כדי כך, נרגעתי ברגע שהגעתי לרופא. לא, דמות סמכותית הרגע אמרה לי, אתה צריך מרשם לכדור הזה והזה, תעשה את זה כמה שיותר מהר, ביום שני אתה צריך לעשות בדיוק את הדבר הזה, אנחנו אומרים שזה די הזוי להגיד שפתאום כל הפחד שלי נעלם. אבל רינה מדברת פה על משהו הרבה יותר מהטיית אופטימיות, שאו פחת עונים לה, הטיית פסימיות. היא מדברת על בושה מחודרנות. זה אומר שיש בדיקות שאני אקטיבית לא רוצה ללכת לרופא. זה לא של, עכשיו זה דורש ממני להתחיל להזיז דברים ולעשות את הדברים. זה דברים שאני לא אלך אליהם מלכתחילה. אני לא יודע מי הרופא שהולך להיות לי בהכרח. אני לא יודע מי האחות לצורך העניין, אם אנחנו מדברים על אלה. אני לא יודע מי בדיוק עכשיו דוחף לו את הידיים למקומות מאוד כיפים. אנחנו אומרים שזה משהו שמרתיע הרבה מאוד אנשים מי להיכנס, מי להתחיל לעשות את הדברים האלה, מי אשכרה להתחיל להיבדק אצל רופא. ברגע שיש לי את האפשרות לעשות את זה באופן עצמאי, אפשרות לעשות את זה בבית שלי, אפילו אם אני נותן לרופא להסתכל על הדבר הזה, אני במקום יותר בטוח, זו סביבה יותר נוחה, זה לא אורות ומיטה לא נוחה שיש בבית חולים או מה שזה לא יהיה, אנחנו אומרים שאנחנו מקבלים את זה בצורה הרבה יותר טובה. מעבר לזה, יש לנו ספציפית את הדברים שלאו דווקא נראים עד כדי כך מאמים. יש סיכון למחלה או משהו כזה, ואת זה אפשר לדחות. זה לא הכאב ראש שלא פחד שכשהוא ידרדר אני אלך לרופא בסופו של דבר. זה הרעיון של קבוצות סיכון שיש לנו. זה רעיון של כל מיני סיכונים שיש לי מבחינה גנטית. כי אבא שלי בגיל 40 היה לו את המחלה הזאת והזאת, אז אני הרבה יותר סביר בצד שכרגע יש בסטטוס קוו, שאני אדחה את הבדיקה הזאת בעוד שנה ובעוד שנה, כי וואלה, האבא שלי הוא היה רק בגיל 40 בתכלס, הייתה לו את המחלה הזאת או מה שזה לא יהיה. אני בן 35, למה שאני עכשיו אעשה את הדבר הזה? או אפילו יכול להיות שזה לא היה אצלי במשפחה. יש איפשהו שכתוב, כדאי לכם להיבדק לסרטן הזה והזה, ואני עכשיו אומר, מה אני עכשיו צריך לעשות תור לבדיקה כדי להשיג את הדבר הזה? זה משהו שהוא נורא נורא מציג בדבר הזה. אני אחכה עוד 5 שנים, מה קרה? צריך בגיל 60 לעשות, טוב, זה אני מניח שאי אפשר לעשות בבית קולונוסקופיה, אבל לא משנה, דברים שכן אפשר לעשות בבית ומה שזה לא יהיה. עכשיו, אם איכשהו מעניין אותנו רוב האנשים שאין להם משהו נורא והכאב ראש להם זה באמת סתם צינון, אנחנו מעדיפים שלא יגיעו לבית חולים. כלומר, הניתוח של אופוזיציה, של אתם אופוזיציה ראשונה, כל הרעיון הזה, אני לא אכפת לי לבזבז עוד 20 שקל על להכין לבדיקה למישהו שלא צריך, אכפת לי אם הוא מגיע לבית חולים ואקטיבית מסכן גם את האנשים שסביבו וגם את עצמו. אנחנו מדברים על בתי חולים, מקום שבו אנשים יש להם הרבה מאוד מחלות, מקום שבו חיידקים הכי חזקים שורדים כל הזמן נגד האנטיביוטיקות הכי חזקות, אנחנו מבין שאנשים כמה שפחות יהיו במקומות האלה, בטח כשיש שם אנשים שמאוד רגישים ומה שזה לא יהיה, אנחנו כבר חייבים להיות מעל אופוזיציה ראשונה. אנחנו אומרים שאנחנו חוסכים הרבה מאוד מהסיכונים שיש לנו. עכשיו, לגבי כל הרעיון הזה של אין חדרי ניתוח פנויים וציוד לא מספיק מתקדם, ואז בקומפרטיב הם יוכלו לקנות את כל הדברים האלה באיזה כיף, שימו לב שכל הרעיון של טיפול מקדים, גילוי מקדים, זה עניין שפותר את הלחץ בדיוק במקומות החשובים של המיטות האלה. זה פחות אנשים שעכשיו אני צריך לשים אותם במיטות אשפוז. זה מישהו שפתרתי לו את הבעיה הרבה יותר מוקדם. זה ניתוחים שהם פחות מסובכים, שלא דורשים עכשיו החלמה של חודשיים מהטיפול הזה, כי אני תפסתי את זה בשלב הרבה יותר מוקדם. זה לא עכשיו טיפול כימותרפי שאני ליטרלי צריך שהם יהיו בבית חולים כל הזמן או כל שבוע בשביל הטיפול הזה. זה משהו שפתרתי אותו מלכתחילה
הרבה פעמים על ידי גילוי מקדים. על ידי זה שאמרתי, תמשש במקומות האלה ותגיד, האם אתה מרגיש את הדבר הזה? כשגיא רוחמן עכשיו, היה לו סרטן בביצה באשך, הוא ליטרלי אמר לאנשים, תבדקו את האשכים שלכם, וגילו אצל 7 אנשים את הדבר הזה. זה סטטיסטיקה שהמצאתי, אבל אני יודע שגילו אצל כמה אנשים את הדבר הזה. בסופו של דבר, אנחנו אומרים שאנחנו יכולים למנוע הרבה מאוד מהדברים. יאללה, בוא ניקח את בית ראשון. זה לא משנה אם אני הולך לתאר לרופא, אם הבדיקה עצמה לא טובה ולכן מפספסים את הבעיפות שלי, או שאני פשוט לא קולט את התרופה שאמרה לי אותה אחר כך. קייס מהמם, ובאמת אהבתי אותו. אנחנו חושבים שהרבה פעמים הטיפולים האלה כן הולכים להיות מאוד נגישים. אנחנו כן חושבים שאנחנו יכולים למנוע את כל הדברים, ובדיוק הטיפולים שהם קצת יותר מסובכים, שצריך את הרופא המומחה, שיודעים שזה עכשיו הולך להיות איזשהו סיבוך טכנולוגי לתת את זה לאנשים, זה לא הטיפולים שהולכים להיות למקומות האלה בבית. אנחנו חושבים שאנחנו מקבלים בדיוק את הטיפולים שהם כן, בדיוק על להכניס את המקל לאף שלך, או לעשות לך איזושהי דקירה של דם, או להשתין לתוך כוס ואז לשלוח את זה למקומות האלה. זה מקומות שאנחנו צריכים בהם להשקיע לא מעט כסף עבור משהו שמקבל את זה, עבור איזשהו מערך שעושה את כל העניינים האלה, עבור איזשהו משהו נוח שאשכרה יש עליו הוראות כמו שצריך, איזושהי ערכה שאני יכול להבין מה זה, ואנחנו משקיעים שם את הכסף הזה, וזה ממש ממש שווה את זה. אנחנו חושבים שבהחלט אפשר בהרבה מאוד מקרים למנוע את הדברים האלה. עכשיו, שימו לב, אם הבדיקה יצאה לא טוב בדיוק, או יצא איזשהו משהו מצ'וקמק, שימו לב שיש fail safe mechanisms בכל הבדיקות האלה. אם עשית משהו לא טוב בבדיקת קורונה, זה הולך לסמן לך פס בצבע אחר לגמרי, זה אומר שעשית משהו לא טוב, תיבדק שוב פעם, או תלך לרופא, מה שזה לא יהיה, ואז אנחנו מקבלים את כל הדבר הזה. למה הטיפול בעומס לא כל כך חשוב לנו בדיבייט? דבר ראשון, כבר אנחנו מקבלים את הרעיון הזה של סדר העדיפויות. מי שחשוב לו הטיפול הזה, יקבל אותו מלכתחילה. 2, אנחנו אומרים שעומס זה לא דבר רע באופן אינרנטי. אם אנחנו מפחיתים עומס בגלל שאנחנו מונעים מאנשים לקבל טיפול שהם אשכרה צריכים, אנחנו מן הסתם לא חושבים שזה דבר טוב, אנחנו רוצים שכמה שיותר אנשים יקבלו את הטיפול. דבר שלישי, זה לא משנה את הלוז של רופאים. רופאים עדיין הולכים להשקיע יומיים בניתוח ויומיים לדבר עם אנשים. כמה הם מספיקים לגבי לדבר עם אנשים, זה לא עד כדי כך משנה את הרעיון של ניתוח, ובגלל שאנחנו מראים איך אנחנו מפחיתים את העומס. Let's go אנחנו. 2. אז קודם כל כמה ריבטלים לממשלה השנייה. קודם כל, שימו לב שאין לנו מענה לאחד הקייסים הכי קריטיים שרועד מביא לכם, הוא שיש דברים שאנחנו לא יכולים למנוע. יש דברים כמו תאונות ומקרי חירום, שבהם יש עומס מטורף על בית החולים, ובעולם של ממשלות אנחנו לא מקבלים שום מענה על הדברים האלה, שהם מסכימים איתנו שהולכים להיפגע בגלל עומס בבית החולים. דבר שני, הבדיקות החודרניות והפולשניות האלה הן לא מפסיקות להיות חודרניות ופולשניות בעולם של ממשלה הראשונה, אבל לעומת זאת אני עכשיו יושב בבית עם הבדיקה, עם הבדיקה הזאת, אני לא לגמרי בטוח אם אני עושה את זה נכון, אני יודע שזו בדיקה פולשנית ומסוכנת, ואני מרגיש הרבה פחות בטוח בזה, וכן. דבר שני, האוכלוסיות שממשלות מדברות אלה הן אוכלוסייה שהיא מאוד קטנה. זה אנשים שהם אנשים שילכו וידחו את הבריאות שלהם גם בעולם של ממשלה, כן? כי זה שזה עכשיו הופך ליותר נגיש, זה לא עכשיו משנה את כל ההטיות של אני יכול לדחות את זה, זה לא כזה, זה לא כזה קריטי, זה לא כזה קיצוני. אין להם טיפול בכל הבעיה. עכשיו לעיקרון הנאום שלי, למה אנחנו מדברים על על אוכלוסייה שהיא הרבה יותר משמעותית בגלל שהיא הרבה יותר פגיעה, ולמה יש ייחודיות לצד שלנו שרק אצלנו אנחנו מצליחים באמת לתת להם מענה, אוקיי? עכשיו, נתחיל מהעניין של אפיון הבעיה. אנחנו מקבלים, הקלאש הראשון של איפה עוד אנחנו באמת נקבל מערכת בריאות יותר טובה ומה באמת הבעיה האמיתית, והקלאש השני שהוא עניין הנגישות, ובסוף שקילה של הראשון מעל השני. עכשיו, קודם כל, האפיון של הבעיה שאנחנו מקבלים עם הממשלות ראשונות זה שאוי, לעבור דרך מערכת הבריאות זה מה זה מעצבן, זה מה זה קשה ומטרטר, כן? ואז אנחנו
ואז אנחנו מקבלים ניתוח נורא יפה על למה עכשיו זה פחות קשה ומטרטר, ורק בסוף אנחנו מגיעים לקומפרטיב, ואז, סליחה, רק בסוף אנחנו מגיעים לזה ש, אנחנו עכשיו הולכים לפנות אומס ולשחרר את זה בשביל מי שצריך את זה, כן? שימו לב, קודם כל, גיא, כבר רועד אני חושב מציין לך את זה, שאנחנו מדברים, כשאנחנו מדברים על אנשים ש... שאפשר לטפל בהם מרחוק ולא צריכים לשלוח אותם לבית חולים וליצור את העומס הזה בכל מקרה. כשאנחנו מדברים על אנשים שהם לא הולכים לתפוס עכשיו מיטה בבית חולים או הולכים לתפוס מיטה, זה אנשים שהם לא, זה פשוט לא כזה קריטי שהם עכשיו יישבו בחדר המתנה, כי הם לא הולכים לתפוס את המקומות של המתקנים האלה. הם, הבעיה שלהם היא לא כזאת חמורה שכזה, שכזה קריטי לנו שאנחנו נטרטר אותם קצת. וברמה השנייה, שימו לב שהם אומרים לנו, אנחנו יכולים למנוע מקרים לפני שהם נהיים יותר גרועים. יש על זה, א' כל, מדבר על, זה פשוט מדבר על, על כמות יחסית מצומצמת של מקרים, כן? כי נגיד, המקרים הקשים באמת שאנחנו מדברים איתכם עליהם, מקרים כמו סרטן, דברים שדורשים טיפול אינטנסיבי בקרבת רופא, אלה דברים שגם כשאתה מזהה אותם מוקדם, זה לא הולך לשנות את הטיפול שאתה צריך לקבל, כן? זה אולי משנה קצת את, את משך הזמן, אבל אתה עדיין צריך, אתה עדיין צריך סריקות ממש מסובכות, אתה עדיין צריך השגחה קבועה. ובנימה זאת, מהם אחד? כן, הסברנו שפיתוח טלרפואה יוריד שימוש בנדלן רפואי לצרכים לא דחופים, יפנה חדרים, ייצר בדיוק את כל אותם אקסטרה חדרי ניתוח ואת האינסנטיב להעסיק רופאים נוספים, או במילים שלכם, פותר את הסימטריה. יפה, אז שימו לב שפה המושן מדבר על זה שאינהרנטית אנחנו משקיעים פחות כסף בבתי החולים האלה כדי שהם יפתחו את המכשירים והנדלן, כן? גם אם, ופה הנקודה האחרונה שלי למחת, גם אם אנחנו מסכימים איתכם שבסופו של דבר אנחנו נגיע לכל הפיתוחים הטכנולוגיים שרשנו לעשות את הניתוחים בבית, שימו לב שיש כאן פקטור קריטי, פקטור של זמן. אתם מדברים על פיתוח שהולך לקחת שנים על גבי שנים, ובמשך כל השנים האלה אנחנו מדברים איתכם על אנשים שיש להם פחות, שיש להם פחות מכשירים ופחות מיטות שאנחנו יכולים לטפל בהם. עכשיו, אז השיפור שהממשלה הראשונה מציעים לנו הוא, השיפור שהממשלה הראשונה מציעים לנו בעניין הנגישות מדבר על אוכלוסייה שהיא פשוט פחות משמעותית, והם לא, והם לא מצליחים באמת להגיע למניעה שהם רוצים להגיע לה. עכשיו, ממשלה שנייה, הם מדברים איתנו פחות או יותר על דברים נורא דומים, כן? כן? עם טיפה... נו. עם, ובסוף סוף עולים על הבעיה של אנחנו מדברים עכשיו על איפה צריך להשקיע כספים, כן? פה... פה אנחנו אומרים לכם שאנחנו חייבים להשקיע כספים באוכלוסיית האנשים הזאת, כי כמו שאורד אומר לכם, זה עניין של חיים ומוות. זה עניין של עכשיו, אם אין לנו מספיק, אם אין לנו מספיק פיתוח בבתי חולים, אם אין לנו מספיק מיטות, אנחנו הולכים בזמני משבר, שבואו נהיה כנים עם זה, אנחנו מדברים על ישראל, יש לנו הרבה זמני משבר. זה אומר שעכשיו יש לנו בתי חולים שפחות מסוגלים לטפל בכל הפצועים שיש לנו ממתקפות טרור. זה אומר שאנחנו פחות מוכנים להתמודדות עם, עם מגפות וכו', וזה אומר שהאנשים הכי פגיעים שהממשלה הכי חייבת לעזור להם, הממשלה פשוט נוטשת אותם ואומרת תחכו כמה שנים ותאם תחזיקו מעמד. עכשיו, למה אנחנו מעל אופ אחד בנושא הזה? אופ אחד מגיעים לבעיה הלא נכונה. הם אומרים יש לך... יש לך טיפול שהוא, שהוא פחות טוב ופחות איכותי, והם אומרים שעכשיו אנחנו לוקחים את הזמן של הרופאים. קודם כל, כן. קודם כל עונים להם כבר שאנחנו מרחיבים עליהם כאן, כי אנחנו מציגים לכם בעיה שהיא הרבה יותר גדולה, שהיא לא סימטרית ואי אפשר לפתור אותה בעולם של ממשלות. טרייז דימד, כל מה שהם יכולים לעשות זה מיטיגציה, הם לא יכולים לפתור את... מקרי החירום. ודבר שני, הם לא מנתחים מספיק את הנקודה שלנו שהם מגיעים עליה אולי בדקה של הנאום שלהם, ובגלל זה האימפקט שאנחנו מראים לכם הוא, הוא הרבה יותר משמעותי. כן, ומעל העניין, כן,
כן, ובנוסף לכך אנחנו מציגים לכם שמה שהשקעת הכספים ביותר בתי חולים ויותר מקום, היא, אף אחד פה לא הסביר למה האלטרנטיבה הזאת של, אם יש לנו עומס בבתי חולים, אנחנו פשוט נעשה יותר מהם, אנחנו פשוט נעשה יותר מכשירים. אף אחד בצד ממשלות לא מסביר למה טלרפואה היא בהכרח הפתרון שהדברים האלה לא פותרים. והפרצוף של הממשלה שנייה כרגע עושים, הם פשוט שכחו שאין להם מספיק אקסטר. תודה.